קחו תבלינים אם בא לכם. יש רוזמרין, זאטר. זה הכל ימות. טוב, אדם, ברוך הבא. זהו, התחלנו? תמיד, אני קשה להגדיר את עצמי במשפט אחד. עוד יותר קשה. אני אדם ריקלין, בן 35, ממושב אילניה כרגע. נבד כבר 12 שנים, וכרגע בעצירה לתקופת הקורונה, וחי את החלום שלי, את החלום שלי. אני טיילתי ב-57 או 58 מדינות, משהו כזה. סיפור אחד מעניין שהיה לי בדרך, הוא שטיילתי בהודו עם ואן, ושהתקלקל הוואן, לקח לי 5 ימים במוסך לתקן אותו, ואחר כך המוסכניק ביקש טרם, אז לקחתי אותו לאיזה כפר נידח בהודו למשפחה שלו, ומפה לשם מצאתי את עצמי נשאר בכפר הזה, כפר שאף פעם לא ראה תייר. הכילו אותי והשקו אותי, והתייחסו אליי כמו אל מלך, ונשארתי לישון שם, וזאת הייתה אחת ה... חוויות הכי מיוחדות שהיו לי בטיול. מדינה אחת שהייתי חוזר אליה, הודו. כי הרגשתי שם בבית. תחושה שבאמת קשה להסביר במילים, ואני מוכן לחזור כל רגע. אנחנו מצטרפים פעם הבאה. הלוואי. הוא בורח לך באמצע הרעיון, כאשר הוא בורח להודו. הלוואי, אתם מצטרפים. מדינה אחת שלא הייתי חוזר אליה היא לבנון. תראה, הספיק לי שם חודש. הייתי חודש בתוך לבנון, במלחמת לבנון השנייה. אני יכול לתת עוד תשובה אם אתה רוצה, אבל זו הראשונה שעלתה לי. לא, אני מצוין. לא צריך שוב. אני פשוט לא רוצה לפתוח את הפתח. לא, אין בעיה, אין בעיה. הכל טוב. אני מגדיר את עצמי הרבה יותר נווד מבלוגר. אז אני גם ולוגר, אבל זה ממש רק בחודשים האחרונים. העמוד פייסבוק שלי הוא בן פחות משנה, והערוץ יוטיוב כבר לא כל כך פעיל. נווד אני כבר בערך 12 שנים, וזה מה שהפך אותי לבן אדם שאני היום. זה בעיקר הנוודות, פחות השיתוף. אבל עכשיו לאט לאט צובר תאוצה. זה גם חלק משמעותי שאני לומד ממנו הרבה. שאלה מעולה רום. אז החלטתי לשתף את כל הידע בגלל שבסיבוב במרכז אמריקה הגעתי לגואטמלה ויצא לי לשבת עם הרבה אנשים לשיחות רוחניות ושיחות עמוקות או על החיים, לא משנה איך נקרא לזה. והתחלתי לשמוע כמעט כל יום, אתה חייב לשתף עם עוד אנשים, אתה חייב לשתף עם עוד אנשים, אתה חייב לשתף, יש לך סיפור חיים כזה או כזה, אם זה מבחינת נוודות, חוויות, תובנות רוחניות. ואז אמרתי יאללה, הגיע הזמן לשתף קצת יותר. עד אותו רגע הייתי משתף הרבה בקבוצות פייסבוק, וזהו, בשום פלטפורמה שהיא שלי, ואז החלטתי שאני פותח את העמוד, והאמת, אני אגלה לכם סוד, הסרטוני טיולים וכל התוכן טיולים הוא רק למשוך אנשים להגיע לתוכן הרוחני. אשכרה, נילא לנו פה סוד. לא הרבה יודעים את זה. לא, אין לי מתחרים בתחום. אחד, בגלל שאני אף פעם לא רואה שום דבר כתחרות, בטח לא שיתוף ידע ותובנות, זה בטוח לא תחרות. ושתיים, חושב שאני מנסה להביא משהו קצת שונה, מנסה להביא את המסע בעולם ואת הנוודות בשילוב עם תובנות רוחניות ודרך שונה להסתכל על החיים. אז אין לי בעיה שגם יהיו עוד אנשים שישתפו גם בסגנון הזה, אבל כמה שיותר מבורך. אני מבדיל את עצמי מבלוגרים ובלוגרים אחרים בכך שאני קודם כל לא מבדיל את עצמי, ואני חושב שכל אחד הוא מיוחד בדרך שלו, וכל מי שאנחנו רואים שם ברשת, אני חושב שהם כולם מדהימים ומיוחדים, כולל אתכם, שאני תמיד נהנה לראות. ואני חושב שמה שכן קצת ייחודי אצלי זה שאני מביא דרך קצת שונה להסתכלות על החיים, וגם אם יש עוד ולוגרים שרואים את זה ככה, אני חושב שהדרך שלי לשתף היא קצת שונה מאחרים. זה בא לידי ביטוי שמרגיש שאני לא מפרסם רק בשביל לפרסם, ואני לא מפרסם דברים רק בשביל להיות שם. אני בעיקר מחכה שזה יהיה מאוד אותנטי, שזה יבוא מבפנים, שזה באמת, אם אני לא יושב לכתוב איזה פוסט רוחני, אם אני לא באמת מרגיש את זה, אני לא אכריח דבר כזה. ורק כשאני באמת מרגיש באנרגיה מסוימת ובתקופה כזאת של תובנות ואיזושהי התעלות רוחנית, אז באמת אני מרגיש שגם השיתוף הרבה יותר אמיתי. לפעמים שאני מרגיש שיש לי דרייב לשתף, אז קודם כל זה הדבר שהכי מעניין אותי, זה לשתף, במיוחד אם זה לתת השראה לאחרים לצאת לטייל, או אם זה איזושהי תובנה רוחנית שאני חושב שהיא שווה שיתוף, אז זה הדבר שהכי מעניין אותי. אז קודם כל אני יכול לעזוב את כל שאר הדברים ולהתרכז רק בזה, ובדרך כלל אני פשוט אשתף את מה שיש לי באותו רגע. אני לא אוגר תוכן לפעם הבאה. כשאני מרגיש את זה אני פשוט כותב ומפרסם. איך המתאימה, אני עדיין מרגיש שאין לי איזושהי תבנית, אז לפעמים זה עובר עם שיתוף של הרגע, לפעמים זה בסרטון, בתמונות, בפוסט, לפעמים זה משהו כזה מטיולים,
מדהים שהרבה זמן אני רוצה לשתף ולא יצא לי. אני מרגיש שבעצמי אני עדיין מחפש את הדרך איך לבטא את עצמי, אבל עדיין הכל טוב. מה שאני מפרסם אני תמיד שמח איתו. אני לא מרוויח כסף. לא. תשובה מעולה. כן, תשובה מעולה. יש לי הכנסה פסיבית, זה נקרא להרוויח. אני לא מרוויח כסף ממשכורת, לפעמים בטיולים אני עושה כל מיני עסקאות פה ושם, אם זה עם הרחפן או עריכת סרטונים, ואני עושה אקסצ'יינג' ואני חוסך ככה הרבה בדרכים, אבל ההכנסה העיקרית שלי היא הכנסה פסיבית מכסף שחסכתי לפני והשקעתי בנדלן. יש לך דירה? כן. בארץ? וואלה. חלום של אלן. יו, יש לנו דיבור. יש לי דירה ברמת גן ויש לי דירה בטבריה, אבל זה אף אחד לא יודע. כאילו, כמעט אף אחד לא יודע. לא, חזק. זה לא להכניס? לא יודע, אחי. אחרי. זה לא איזה סוד, אבל אף פעם לא, אתה יודע, לא שיתפתי את זה, כאילו. אתה יודע שזו שאלה שואלים אותי הכי הרבה, זה איך אני מסתדר כלכלית. כי רואים שאני כבר 4 שנים ככה. זה השאלה הכי מעניינת. ההתנסות שלי האישית עם נדלן בחול היא לא הייתה כל כך טובה, אז קשה לי להמליץ על זה. מצד שני, אני יודע שבחול יש הזדמנויות הרבה הרבה יותר טובות, והשקעה סולידית בחול יכולה להניב תשואה הרבה יותר גדולה מהשקעה שנחשבת לטובה בארץ. אז מבחינת כסף שיעשה עוד כסף, לא כדאי בארץ, כי זה קשה, אבל מבחינת נוחיות ושהרבה יותר קל להבין מה קורה והכל בעברית והכל קרוב, אז הרבה יותר נוח בארץ לעשות את זה. וואו, רום, עוד שאלה מעולה. האמת שזו שאלה מעולה של אלן. אז אני הגעתי לעצמאות כלכלית על ידי זה שיצאתי לטייל בהתחלה עם כסף שחסכתי בקבע, ואחר כך פשוט התגלגלתי לעבודות בחול שהכניסו לי הרבה כסף, הרבה יותר ממה שציפיתי או הרבה יותר ממה שמתאים לגיל 25 נגיד, ואז זיהיתי שיש לי הזדמנות כלכלית ממש טובה, אז פשוט החלטתי לשלב את הטיולים עם ההזדמנויות הכלכליות, ועבדתי מאוד מאוד קשה בהרבה מדינות, בעיקר בארצות הברית, דרום אפריקה וקנדה. בקנדה גם פתחתי חברה משלי, ואחרי שגרתי שם 2.5 שנים החלטתי שאני פורש ויצאתי לפנסיה מוקדמת בגיל 29. ואז אחרי שיצאתי לפנסיה פשוט נחתי קצת, שיצאתי שוב להמשיך לטייל, הבנתי ש אין בזה הרבה היגיון לשרוף את כל החסכונות. כשחזרתי אחרי 2 שנים במזרח, השקעתי את הכסף שלי בנדלן בארץ, בדירה במרכז ובעוד חלק מדירה בטבריה, וההכנסה מהשכירות מספיק לי לטייל בעולם בלי לעבוד. גאון, גאון, אחי. מורידים את הכובע. וואו, פעם ראשונה שאני משתף את זה ברשת. חזק. לא, אני לא חושב על הפנסיה שלי. מאז שהשקעתי את הכסף בנדלן, זה די מספיק לי פחות או יותר לכל מה שאני עושה. יש חודשים שאני יכול להוציא גם קצת יותר, אבל האמת שבסגנון שאני מטייל ובמדינות שאני מטייל, רוב החודשים אני גם חוסך. כאילו off the record, ואפשר לעשות את זה record, אני אף פעם לא חושב. כאילו אנשים שואלים אותי, כמה תקציב לקחת? איך תכננת? אין לי את זה. השארתי מספיק בצד בשביל לדעת שאני יכול עכשיו לטוס לאיסלנד לשלושה חודשים ולא להסתכל על החשבון בנק. או למדינה הכי יקרה. כאילו זה היה הרעיון שלי, בגלל זה שגם השקעתי בנדלן, השארתי גם בוכתה בצד, ואמרתי, קודם כל שישאר לי את החופש, ללכת ולעשות מה שאני רוצה. זה לא שפתאום אני רוצה עכשיו 5 כוכבים כל לילה, אבל אני חי בכל כך זול, אבל עדיין השארתי מספיק בשביל שיהיה לי את החופש לעשות מה שבא לי. אני גם קמצן. מבחינת קניות וזה, וואו, אני הכי קמצן. אבל מבחינת סגנון טיול זה גם נותן לי סגנון טיול שונה, את מבינה? ועדיין, למרות שאני יכול להרשות לעצמי כל כך הרבה יותר, אני קונה ון ואוכל כאילו ברחוב וחי. אנשים אמרו לי כאילו, נגיד זם, אתם יודעים זם שתהיה לי הקנדי, ועוד חבר'ה אמרו לי, בוא נעד שסיפרת לי את הסיפור חיים שלך, הייתי בטוח שאתה שבור, כאילו שאתה עני. זה קרה לי כמה פעמים ואנשים נגנבו. מה? הייתי בטוח שאתה כל כך עני, כאילו שיש לך אפס. אני רואה אותך מתמקח על שקל כל יום, ואתה אומר לי פתאום שיש לך דירות, כאילו. זה קורה. זה קורה, אנשים שמגלים את זה. חברה שלי עדיין חושבת שאני עני. Don't worry, Bobby. Only good things. It's only good things. היא עדיין חושבת שאין לי כסף, טל בבן, בשל כאילו, אתה יודע, מתקמצן על כל שקל. זה הרעיון אחד הטובים שהיו לי בחיים, אני לא צוחק. עד היום, עד הרעיון הזה, כולם חשבו שאני אני, ועכשיו בזכותכם
כולם יבינו שאני לא אני, שזה בעיה. התחילו, יפסיקו לתרום לי. אבל האמת שלמרות שיש לי כאילו תקציב לטייל באיזה סגנון שבא לי, אני מטייל כאילו אין לי בכלל כסף, כי אני פשוט מאוהב בסגנון טיול הזה. אם זה לקנות רכב ולבשל כל הזמן ולעשות קמפינג ולטייל כמו נווד שחוסך, זה לא בגלל תקציב, זה בגלל שזה הסגנון שאני ממש מתחבר אליו ועושה לי הכי טוב, הפשטות. בדרך כלל אין לי תוכניות להמשך, גם עוד לפני תקופת הקורונה לא היו לי, עכשיו במיוחד אי אפשר לדעת שום דבר, אבל לא מזמן, לפני, בשנים האחרונות, הפסקתי להגיד תוכניות והתחלתי להגיד רעיונות. ואז אני פשוט פחות מרגיש שיש לי תוכנית שאני חייב לעמוד בה, ורק יש איזשהו רעיון שבא והולך עד שאתה נאחז באחד הרעיונות האלה, ומתקדם איתו. אף פעם אני לא עושה תוכניות, ואני מאוד משתדל לא לעשות תוכניות, ככה אני מרגיש שאני נשאר הרבה יותר גמיש, משאיר הרבה יותר דלתות פתוחות, ושבא משהו שמרגיש לי שזה הכיוון הנכון, אני פשוט זורם איתו. באמת שקשה לדעת מה יהיה, אבל אני בהחלט רואה את עצמי ממשיך לחיות ככה, כי עכשיו זה, אני ממשיך לחיות ככה לא בגלל שזאת התוכנית שלי, בגלל שזה הסגנון חיים שעושה לי טוב. אני מאוד אוהב את החופש, להתעורר כל בוקר, ולעשות רק מה שעושה לי טוב, וזאת החלטה שקיבלתי לפני כמה שנים, ושאני, אפשר להגיד שנדרתי נדר, ושאני אעשה תמיד רק מה שעושה לי טוב. למזלי, יש לי את החופש הכלכלי לעשות את זה, אז אני חושב שאם אני לא אנצל את זה, אני פשוט יהיה טמבל. עוד 5 שנים, אני לא יודע איפה אני עוד 5 ימים, איך אני יודע עוד 5 שנים? אבל אם אני צריך לקחת ניחוש פרוע, אז אני בטח יגור באיזה מנזר או אשרם בהודו. בלי פלאפון, אף אחד לא יודע יותר איפה אני, והבלוג שלי יישאר כזה בארכיון איפשהו. אנחנו נבוא לצלם אותך שם. הלוואי, אמן. 20 שנה הוא כותב ספר, הוא כמו הנזיר שמכר את הפרארי או משהו. לגמרי. חלום. וואו, מדינות הבאות, באמת שאני לא יודע. לפני הקורונה היה לי תוכנית להגיע לאירופה, לקנות קמפרוון ולטייל שם את כל המדינות בין כל הפסטיבלים. ואמרתי, זה כל כך קרוב לישראל, אז חברים יבואו לבקר ומשפחה, וכבר היה לי איזשהו רעיון, לא תוכנית, אבל כרגע זה צריך להידחות. ברגע שהשמיים ייפתחו וגם יהיה הגיוני, אני בהחלט יכול לדמיין את עצמי עוד הפעם בהודו. תודה רבה לך, אדם. תודה לכם.